זה שינוי מיינדסט, זה לשנות DNA, ורק ככה אפשר להגיע להצלחה עסקית. איך עושים את השוויון? עושים את זה, קודם כל מחליטים שזו תרבות ארגונית, מנהיגות ערכית היא מנהיגות עסקית מצליחה. יש חברות שהשיח הזה הוא סופר סופר משמעותי, כ-DNA אני קוראת לזה. עדיין, כמה שאומרים, יאללה, כבר כבשתם הכל, כמות אנשים במשרות ניהול, כנ"ל אין ארוך. בקושי 3%.